מעולה. הנה, יופי, הכל בסדר. טוב, בואי, תוכלו להיכנס. אבל בואי, גאללה, יופי. מצוין, אני צריך תסגרו לי את הטלפון שלו לצלצל באמצע או משהו. תגידי שחקר כמה דקות. אנשים יתכנסו. יאללה, תסגור את זה. תסגור את זה. תודה. תצא מפה. ואיך אני אראה? פשוט... איך אני יכולה לראות מישהו, מישהו רואה אותי? לקבות אותו, לקבות אותו, אתה לא צריך. אתה צריך אותי. כולם רואים אותך. תגיד שאת מחכה כמה דקות, שלום. שלום, מישהו נכנס, רואה אותי? יופי, יש לך פה גם חלון צ'אט, אם את רוצה לענות לשאלות. כן, גל. כן, שומעים, הכל בסדר. היא אומרת שהיא לא יכולה, היא לא יכולה לראות אותם. לא יכולה לראות. למה? כי זה וובינר. כן. לא צריך, אני לא צריכה לראות, זה מלא אנשים. אוקיי, אז קדימה, זה... תגיד שאנחנו על 54 אנשים. כן, תעשי. שלום לכולם, אתם רואים אותי? לא יודעים לענות. אימא, נשמה, תדברי. איך אני יכולה לדעת? הם לא, הם כולם רואים אותך, עכשיו את יכולה לדבר. נחכה עוד כמה דקות, תתקשר. בסדר, בסדר. נחכה עוד כמה דקות, כי הייתה לנו תקלה קטנה ואנשים מנסים להתחבר. כן. אז אנחנו נמתין עוד כמה דקות. הכל שומעים, גלי, תמנה את הכל שומעים. תודה. שלום לכולם. אנחנו פה הערב, בערב מאוד מאוד מרגש. אני רוצה לשתף אתכם שהשבוע... זה פשוט בהכנות למפגש הזה, הייתי שבוע ימים במין חזרה אחורה, לעבר, 47 שנים אחורה. הוצפתי בהמון המון רגשות, המון זיכרונות. ואני הערב אנסה לשתף אתכם ולגעת בכם מהמקום של נפילתו של יוסי. אני ויולט גביזון, אחותו של יוסי. יוסי היה אחי הבכור. במפגש הזה אני בהחלט מרגישה שאנחנו מחיים את יוסי, מביאים אותו אלינו לזמן מה. ואנחנו אפילו לפעמים נדבר עליו בלשון הווה, כי הוא נמצא איתנו עכשיו, נשמתו איתנו עכשיו. בנימה אישית, תוך כדי השבוע הזה, יצא לי לחשוב בעצם שאנחנו, האחים השכולים, היינו אחים שקופים כל הזמן. הזרקורים היו כל הזמן על ההורים, לא בכדי. ואנחנו האחים סבלנו בשקט, אף אחד, אבל אף אחד. ואני זוכרת את עצמי כתלמידה בת 16 בתיכון. לא שאל אותי איך אני עוברת את זה, איך אני מתמודדת, מה קורה איתי, מה קורה בבית. סחבנו את הכל מאוד מאוד בפנים, וכולנו היינו כמו חומת מגן, חומת מגן מול ההורים השבורים, ולא יכולנו בכלל לחלוק איתם שקורה לנו משהו, שכואב לנו, שמשהו צר לנו. כי פחדנו שגם הסבל הזה יגדל ויבלם, כי אנחנו כואבים. אז פשוט בלענו את הכל בשקט, וכמובן, שהדברים נקרו לאורך החיים שלנו. ועכשיו, בעקבות הקורונה, זכינו ליום זיכרון שהוא בעיניי מעין מתנה, לנו האחים.
לתת לנו הזדמנות ממקום אחר, יום זיכרון עם תוכן אחר לגמרי, עם איזושהי קרבה מיוחדת שאנחנו האחים לא זכינו בה. אני מרגישה כרגע שכולכם פיניתם לנו זמן, ובאתם לחבק אותנו חיבוק חם ואוהב. תדעו לכם שזה חיבוק כל כך מיוחד, הוא חיבוק מרפא, חיבוק מנחם, ועל כך תבורכו. אני מאוד מאוד רוצה להודות ליוזמים של הדבר המקסים הזה, של המיזם החברתי הזה, שנקרא מתחברים וזוכרים. אנחנו בעקבותם, בעקבות המיזם הזה, יושבים הערב, בערב כל כך מיוחד, ויכולים לחלוק חלל אחד מתוך כל כך הרבה חללים, עם כל כך הרבה אנשים שרוצים לשמוע. אז נצא לדרך. אני מחלקת את הערב הזה לכמה חלקים. אני בהתחלה אדבר על קווים לדמותו של יוסי, שהיה כל כך מיוחד. לאחר מכן אנחנו נדבר כמובן על מינקותו ועד בגרותו. לאחר מכן אני אספר לכם את תחוו איתי יחד את המלחמה, המשפחה שלנו בצל המלחמה הארורה הזאת, מה עובר עליה, ועד הסוף המר של הנפילה של יוסף. ואני מסיימת בשאלה מאוד גדולה, או פותחת בשאלה מאוד גדולה, שאותה אנחנו ננסה לאורך כל הדרך להבין מה קרה ליוסי. אז בואו נתחיל. יוסי נולד בכפר יונה, אני רוצה להעלות תמונה של יוסי. יוסי נולד בכפר יונה, ילד יפהפה, גדל עד גיל 6 בערך בכפר יונה. ואת רוב שם הוא התחנך בבית ספר עוזיאל, ממלכתי דתי, בתיכון דתי רוגוזין, ולאחר מכן הוא התגייס לצבא. הוא התגייס לחיל השריון, הוא היה חייל בגדוד 410, ששייך לחטיבת 600, ובמלחמה הוא היה בפלוגה 410 מ'. ואת זה נפגוש במהלך הסיפור של הקרבות. איך אני מחזירה את התמונה? אני לא יודעת. סליחה רגע, אני קצת בטכני, אני צריכה להחזיר את התמונה. אוקיי. הוא חלם להיות מדריך, מדריך בארץ ישראל שהוא כל כך אהב. ואת זה הוא פיתח תוך כדי זה שהוא הדריך, הוא היה מדריך בנוער העובד, שזה היה המועדון השכונתי אצלנו. יוסי היה אחי הבכור, הוא אח לעוד 7 אחים ואחיות. ההתנהלות שלו הייתה כאח מאוד בוגר. הוא נשא את עיניו תמיד קדימה, הוא היה מאוד חריזמטי. הוא היה אהוב ואוהב את כולם, הוא נגע בלבבות של כולם.
הוא היה חברמן, הוא היה אדם שאהב ככה לחכות כל מיני דברים, להצחיק. כל פגישה איתו זה פשוט חיוך נסוך על פניו, מאור פנים, בחור שמח, גבר נאה, גבוה, תמיר. וכמו שאמרתי, מאוד חריזמטי יחד עם זאת, הוא סחף אחריו את כולם בהמון אהבה. היו לו כמה ערכים, את גיל ההתבגרות שלו, הוא בעצם עבר בהשפעת תקופה של כל המוזיקה של הביטלס, ואני זוכרת אותו כנער שאהב ככה להתלבש יפה, וכל הזמן התייעץ איתי בקשר הטוב שלנו, איך הוא נראה, אם הוא היה צריך ללך לפגוש איזה חברה או מישהו, או מישהו אחר שהוא צריך להרשים אותו, נורא ככה חשוב היה לראות טוב, ואני זוכרת שבתור נער הוא ככה גידל מין שיער כזה מקורזל כמו הביטלס, והתחקה אחריהם, הוא הקים להקה, הוא עבד וקנה טופים, והקים להקת ביטלס כאלה ישראלים, והדבר הזה הביא הביתה המון חברים שהפכו להיות באמת חלק מהנוף של הבית שלנו. אחד הדברים שהיו לו זה הערכים שלו. ערכים שהוא כל כך היו חלק ממנו. למשל, היה ממש לקנא בו בנושא של כיבוד הורים. הוא פשוט העריץ את ההורים ואת אמא במיוחד. אמא הייתה בשבילו הכל. הוא היה מכנה אותה הפרח של הבית. את הכל, את היופי של הבית. כל מאכל שהיא עשתה, הוא כל כך התענג וכל כך מיד ככה נתן לה קומפלימנטים והיה לה כיף להכין לו, כי כל הזמן הוא רק באמת היה אוהב מאוד לפרגן ואוהב מאוד, כמו שאמרתי, היו לה המון חברים, חברים טובים שהפכו לבני בית, והם ממש כל הזמן הגיעו אלינו הביתה, ו לאימא הייתה פינה חמה של כל אחד מהם, עד כדי כך שהם היו משתפים איתה כל מיני סיפורים של ריבים עם הורים, והיא הייתה כל הזמן מציעה להם לחזור ולהתפשר עם ההורים, ושההורים תמיד צודקים, ושגם הם צודקים, אבל בקיצור, הייתה אווירה מאוד מאוד טובה בבית. זו הייתה תקופה של המון המון שמחה והמון כיף. עכשיו, מכיוון שאימא שלי גדלה בתור ילדה שחוותה המון המון אובדן, אז היא ראתה ביוסי איזושהי משענת של אוזן קשבת, שהוא ידע מאוד לשאת את הכאב שלה, וזה יצר מין קשר מאוד של בן בוגר שהיא ראתה בו הכל. הייתה לה שפה מאוד מאוד קרובה אליו, הוא היה מאוד מעורך ומעורץ על ידה. הוא היה פשוט היה הבן המעודף שלה, היו לה עוד שבעה, כולם אחד הרגיש שהוא מעודף. אבל משהו מיוחד זה היה ליוסי. ולמה? למה? קודם כל היה הבן הבכור, אז אתם יודעים, בן בכור, תמיד זה משהו מיוחד. אבל מכיוון שאמא סבלה כל כך הרבה, היא החליטה שהיא פשוט מנסה לשכוח את כל עברה, וברגע שהיא הקימה משפחה ויוסי נולד, היא פתחה דף חדש. היא סבלה מזה התייתמה בגיל 9, אח שלה נרצח בפעולת טרור על ידי ערבים בלוב. לאחר מכן אחים נולדו וחלו ומתו. משפחה של איזה 8-9 ילדים בסך הכל נשארו בסוף 3. האמא נפטרה מאוד מוקדם כשעלו לארץ. בקיצור, היא חוותה המון אובדן והמון כאב. ברגע שיוסי נולד, היא פשוט ראתה את האור בקצה המנהרה, לפתוח חיים חדשים ולהתנהל בארץ שהיא כל כך אהבה. היא עלתה לארץ בעליית הנוער, ללא הורים, ללא שום אדם שיכול היה לתמוך בה. נערה, לא שפה, לא הורים, ובכל זאת אהבה את הארץ, והייתה ממש ממש ציונית. היא הלבד.
היא הגיעה עם כמה נערות שהבריחו אותן בגלל הפוגרומים שהיו בלוב. והייתה כאן שנה שלמה בארץ, ללא הורים, ללא משפחה. ושרדה את זה. אני רוצה לומר שגדלנו בבית ציוני, בית שאהב מאוד את הארץ, אהב את עם ישראל, את תורת ישראל. התחנכנו באמת על ברכי הורים עם המון חום, עם המון ביטחון, והייתה פשוט אידיליה משפחתית עד לזמן מסוים שהכל השתנה לנו, ואני אדבר על זה בהמשך. הקשר שלו עם האחים היה משהו מיוחד. חוץ ממני, שאני הייתי אחות הגדולה, הוא יצר קשר מעין אבאי לאחים שלו, כבן בכור. ובמכתבים שהיינו מקבלים ממנו מהתעלה, הוא היה מקדיש כמה מילים, משפט לכל אח באופן אישי. ואני רוצה לשתף אתכם ולקרוא לכם, למשל, מכתב שהוא כותב, לדוגמה, לאימא, אל תדאגי לי, אני מסתדר יפה. לאבא, לא חסר לי כסף, קיבלנו משכורת. לויולט, תמשיכי לכתוב מכתבים ולשלוח חבילות. לאמליה, אל תעשי בעיות לאימא. לאמוס, תעזור לאימא ותכין שיעורים. זהבה, שהייתה מוכרת כילדה היחפה הנצחית שלא אוהבת נעליים, הוא כותב לה, תנעלי נעליים כל הזמן. זה מסוג הקשר המאוד מאוד חם שלו לאחים שלו ממרחקים של סיני, בלי טלפון. ככה שמרנו על קשר מאוד מאוד חם, קשר משפחתי. יוסי, כשהוא היה בן 14, פרצה מלחמת מלחמת ששת הימים, ואני זוכרת אותנו בתור ילדים, שהוא פשוט היה מת להיות בשדה הקרב. הוא הרגיש שהוא צריך להיות איזשהו חייל גיבור, ואני חושבת שזה מה שתרם לו לרצון האז להתגייס לצבא ולתרום את תרומתו למדינה הזאת. ובאמת אני זוכרת שכל מכתב הוא היה שואל אם זה צו הגיוס שלו, וביום שהגיע צו הגיוס זאת הייתה שמחה, פשוט הוא קפץ עד השמיים. ואז הוא כל הזמן היה חולם שהוא רוצה להיות לוחם בסיירת שקד. אחרי זה הוא ירד הוא שינה את דעתו והוא רצה להיות צנחן. ואני זוכרת שהסמלים של הצנחנים היו מצוירים על ידו בכל פיסת נייר, בכל מחברת, בכל דף שרק מצא. כשהוא התחייל התחילו לחלק את התפקידים, אז הוא שובץ לשריון. זה גם גרם לו לגאווה גדולה, הוא הבין ששריון זה משהו מאוד רציני, ובהחלט הוא יכול להיות לוחם, והוא שמח על זה מאוד. אבל, אני אראה לכם כמה תמונות, פה אנחנו רואים אותו כמדריך, כמו שסיפרתי, עם החבר'ה שלו. מכל דבר הוא עשה הומור, אפילו מצלחת של איזה ספגטי או משהו באיזשהו מקום שאכלו ככה באחד הטיולים. פה רואים אותו בלשכת הגיוס, בבקום, עם חברים, ומה שנקרא לפני ואחרי. וכמו שאתם רואים, תמיד הוא מחובק, תמיד הוא עם לחיצות יד לחברים, תמיד עם קרבה. שהוא מאוד אהב. את הבשורה הזו שהוא התגייס לשריון, קיבלה אמא בצורה מאוד קשה. זה גרם לה להרגשה מאוד מאוד קשה ולא טובה, מכיוון שהיא חוותה חוויה של זה שחברה טובה שלה איבדה את אח שלה במלחמת ששת הימים, שהוא היה בירושלים, הוא נפל בירושלים והוא היה טנקיסט,
וכשהיא שמעה את זה, היא פשוט התחלחלה ואמרה לו, יוסי, אולי לא שריון, אולי תבקש משהו אחר. ואז הוא אמר לה, אמא, נו באמת, אני רוצה להיות לוחם, אז גם בטנק אני אהיה לוחם. אבל משהו אחר, לא טנק. אמא, זה בסדר, אני אעשה את העבודה טוב, אל תדאגי, מישהו צריך לעשות את זה. ובאמת, הוא התאהב בשריון, בשריון הפלדה הזה, הכבד. אני זוכרת שהם ספר לנו סיפורים כל הזמן, גאה בטנק שלו. כשהוא התגייס לצבא, אחרי שהוא עבר את הטירונות, הוא ירד לסיני. הוא הכיר את סיני כמו כף היד שלו. שנתיים הוא שירת שם, על גדות התעלה. סיפר לנו סיפורים על כל מיני דברים עצובים יותר ופחות שקרו בשטח. על אימונים שכשלו, על חוויות משמחות של חברים. צילם לנו תמונות יפות של התעלה. אהב את סיני, אהב את הטנק, אהב את החברים. היה לו מאוד קשה שהוא רחוק מהבית ורחוק מאימא. לאימא זה גרם לסיוטים. אימא, מהיום שהוא ירד לסיני במשך שנתיים, לא ידעה מה זה לילה. לא ידעה לעצום עיניים בלי לשמוע את קולו. והוא עשה הכל, כל לילה הוא הבטיח, בכל שעה היא אמרה לו, התקשר להגיד לאימא שהכל בסדר איתך. אני לא יכולה להניח את הראש שלי על הקרית, בלי לשמוע את קולך. והוא עשה את זה בדריכות, כי הוא ידע שאימא מחכה לו. אמרתי לכם, ילד טוב, ילד אהוב, ילד אוהב, ילד שדואג ומכבד את ההורים. אימא הייתה קמה בלילות צורחת ואומרת שהיא חלמה חלום שהטנק של יוסי נשרף. היא חלמה חלום שהטנק התפוצץ. היא חלמה חלומות זוועה כל לילה. שנתיים שהיא לא ידעה מרגוע. ויוסי מרגיע אותה ואומר לה שהוא בסדר ושהכל בסדר ושתפסיק לדאוג. שתפסיק לדאוג, היא פשוט דואגת יותר מדי, בגלל זה היא חולמת חלומות, היא אף פעם לא סיפרה לו שהיא חלמה חלום, היא אף פעם לא סיפרה לו. רק אנחנו שדאגנו לה שהיא קמה בוכה, היסטרית, זה שיתפה את אבא ואותי כבת גדולה מה עבר עליה. אבל הכל כזה בשושו שהילדים לא ישמעו. אבל זה היה חרדות שגם אני בעצמי נחרדתי. ולקחתי את זה לחרדות החיים שלי, כמו שהרבה דברים אחרים נוספים, כמו אחים אחרים שלקחו חרדות אחרים לחיים מהתקופה הזאת. בשליש האחרון של השירות, יוסי עלה, נתנו לו להגיע לשדה תימן. שדה תימן זה בסיס של שריון, שנמצא סמוך לבאר שבע. וככה נתנו לו לסיים פחות או יותר את השירות, אחרי באמת שנתיים של, שנתיים פלוס אפילו, של שירות מאוד קשה בתעלה. וכאן יכולנו לראות סוף סוף את אימא עם חיוך על הפנים ואת הרוגע שלה, שהנה הבן שלה קרוב יותר, הוא גם פקד את הבית לעתים קרובות. וזה גרם לה לאיזשהו נחת שהוא עושה את התפקיד שלו, אבל לא במקומות רחוקים, במצב שהיא לא ידעה מה קורה לו. אני מנסה רגע בדפים שיש לי לבדוק איפה אני נמצאת. אנחנו מוצאים את עצמנו בשדה תימן. יוסי, ממש ממש חודש לפני שהוא נהרג, מלאו לו 21 שנה, בכ"ה באלול. והוא היה אמור להגיע לראש השנה הביתה. ואימא הכינה עוגה ודברים טובים ליום ההולדת. וברגע האחרון הוא מתקשר ואומר שהוא לא מגיע, כי יש איזשהו מקרה חירום, ואימא קצת התעצבה, וכמובן הוא אמר לה, אל תתעצבי, אנחנו נחגוג כשאני אגיע ליום הכיפורים, אנחנו נחגוג. וככה, לצערנו, לא חגגנו לו יום הולדת 21.
כמו שהבטחנו. יום כיפור תופס את יוסי בשדה תימן. אותנו יום כיפור תופס, ואני רוצה לספר לכם חוויה של תמונות מילדות שאני לא שוכחת. השעה 14:00, נקישות בדלת. כל הילדים היו נחים, מנוחת צהריים, כולם בצום. ואמא פותחת את הדלת, והיא רואה שני חיילים מילואימניקים ששואלים איפה אבא. היא קוראת לאבא, אבא היה אז נהג מונית. הוא יוצא אליהם ושואל, מי אתם? ואז הם מראים לו צו 8. ואז כמובן אבא הבין מה זה צו 8, ואז הוא אומר, מה קרה? והם אומרים לו, פרצה מלחמה. אבא נבעל מאוד, ואז הם אומרים לו, אנחנו מבקשים שתכין תיק עם קצת אוכל וכמה דברים, ותבוא איתנו עם המונית, אנחנו חייבים לגייס מילואימניקים. באמת, הם המתינו כמה דקות, אמא שואלת אותו, מה קרה? מי האנשים? אז הוא ניסה ככה לגמגם, אבל הוא אומר לה, פרצה מלחמה ואני צריך ללכת. אמא תופסת את הראש וצועקת שני צעקות, הבן שלי, הבן שלי. ושקט שרר בבית. זהו, זאת הייתה צעקה מתוך הלב, כאילו מבשרת את הבאות. אמא ממתינה לטלפון מיוסי, שידבר, שיגיד מה קורה איתו. אבל הטלפון לא הגיע, רק ביום שני בבוקר. יום שני בבוקר יוסי מצלצל לאמא, וכמובן שואל לשלומה, ואז היא שואלת אותו, איפה אתה? אמא, הכל בסדר איתנו, אנחנו עכשיו על הטנקים יורדים לסיני. אתה יוצא למלחמה? כן, אמא, התנדבתי לצאת למלחמה. אולי תדחה את זה, אולי... אמא, אף אחד לא צריך לעשות את זה במקומי. אני צריך לצאת לקרב. זה בסדר, אנחנו ננצח, אנחנו נחזור עם הרבה חוויות. וזו המילה האחרונה שהוא אמר לה, שלום אמא, אני אוהב אותך. סגרה את הטלפון. מאותו רגע, עננים שחורים כיסו את הבית שלנו. היא לא ראתה אור, היא רק דאגה ובכתה כאילו ליבה וליבה מבשר לה את הרע ביותר. יוסי הצטוות בשדה תימן, שהיה בעצם בסיס של מילואימניקים. הוא היה עם כמה חברים סדירניקים, הם לא הכירו את הלוחמים האחרים שהיו מילואימניקים. הם הצטוותו לטנק, עם מפקד טנק בשם אריה בשן, בן אדם מבוגר יחסית אליהם, והם צעירים בגיל ה-20. יוסי היה התותחן, סבג חברו, סבג אשר, היה הנהג, ומטלון היה הטען קשר. תבינו, הם ירדו, יצאו ביום שני לסיני, על שלשלאות ברזל, בתוך הטנקים, הגיעו ביום שלישי לקראת הצהריים. חברים מספרים ששמח כזה שיוסי עשה להם כל הדרך. לא נתן להם ליפול. הוא דאג למורל גבוה, הוא בידר אותם, הוא שר שירי ארץ ישראל. נתן להם פשוט לצאת עם הרגשה שבאמת אנחנו הולכים לנצח. כי הוא הבין שאם היינו גיבורים במלחמת ששת הימים, אז עכשיו אנחנו עוד יותר גיבורים, אז למה שלא ננצח? זה הרגשה שפשוט הוא שידר לאורך כל הדרך לחברים, שראה שפניהם נופלים או שהם חוששים, הוא ניסה כל הזמן לרומם את האנשים בחן המיוחד שלו. אריה בשן, שהיה איתי בקשר, ניצל מפקד הטנק, נמצא איתנו בקשר למשפחה עד היום, ידע לספר שמיד כשהם נכנסו אל הקרב, יוסי הצליח לראות
פגיעה ישירה בתוך, בטנק מצרי, וכולם ככה צהלו שראו את הטנק המצרי בוער, וזה נתן להם מין התחלה טובה, מוטיבציה להסתער קדימה. הם באמת הסתערו קדימה ועלו על איזושהי תלולית, ששם הסתתרו להם חיילים מצריים עם טילי כתף. אני אסביר מה זה טילי כתף או סגר. זה טיל שחיילים מצרים נסעו על גבם, והטיל הזה היה נגד טנקים. הצהל נראה לי שלא הכיר את זה, זאת הייתה הפתעת המלחמה. וכתוצאה מזה נפגעו המון טנקים שלנו. והטנק של יוסי ממש נפגע ראשון כשהוא נכנס אל הקרב. הפגיעה הייתה באזור הצריח, הטנק התחיל לבעור, ומיד ארבעת אנשי הצוות קפצו החוצה. מטלון, שהייתי איתו בקשר בימים של המלחמה עוד, כשהוא היה פצוע בבית חולים, סיפר שיוסי חילץ אותו מהטנק. הוא קיבל רסיס שחתך לו חלק מכף היד, הוא דימם מאוד, ואז יוסי מיד חבש אותו והרים אותו על הגב, ויצא ופינה אותו לטנק הסמוך שהיה, שהגיע בסמוך אליהם. סבג, כל השיניים שלו נפגעו, כנראה שהוא קיבל איזשהו מכה בפה, וגם אריה בשן לקח את סבג ודחפו את שניהם אל הטנק, טנק הפינוי. יודעים לציין שבטנק הפינוי היו המדפים סגורים, וכשהם עלו עליו, אז הצוות הישראלי לא הבחין בהם, וחשב שהם מצרים. כי הייתה תופעה כזו שמצרים פשוט טיפסו על טנקים, ואז הם ראו שהצריח, הם צודדו את הצריח, ובשן מספר שהוא פשוט נתפס לתוכו, ועם בגדיו, ובקושי יכול היה לחלץ את עצמו. הטנק התחיל לדהור לכיוון התאגד, שזה בעצם בית חולים שדה. ובדרך זיהו ש... סליחה, לפני כן פתחו את הצריח, ואז מפקד הטנק זה של הפינוי, הבין שמדובר בחיילים שלנו ובחיילים פצועים, ומיד הכניס פנימה, בשן הכניס פנימה את סבג ואת מטלון, בעזרתו של המפקד של הטנק החדש, הטנק הפינוי, והתחילו לבדוק מה קורה עם הפצועים, ופתאום בשן מסתכל על מטלון ואומר לו, איפה יוסי? אז הוא אומר לו, אני לא יודע. הוא שואל את סבג, איפה יוסי? אז הוא גם לא ידע. עכשיו, מטלון אומר שממש תוך כמה שניות מאיבוד הדם הוא איבד הכרה, והוא זוכר את עצמו בבית חולים. הוא כבר לא זוכר מה קרה הלאה, והוא היה המום שאמרו לו שיוסי נהרג, כי הוא אמר שהוא חילץ אותו, והוא דיבר אותו, והוא זוכר שהוא ראה שהיה לו דם באזור הרקות. גם סבג סיפר ש... הם מגיעים לבית החולים, בית חולים שדה, מתחילים לפנות את הפצועים, ושוב לא מבינים איפה יוסי. מחפשים אולי פה, אולי שם, אין יוסי. ברגע שעוד בדרך, שבשן הבין שיכול להיות שיוסי נפל, הוא ניסה לבקש ממפקד הטנק לחזור, אז מפקד הטנק טען שהוא לא מכיר את הדרך, וחוץ מזה שצריך לבדוק מה קורה עם הפצועים פה, וקודם נפנה אותם, ואחר כך נחזור לחפש אותו. וכך היה. הם פינו את הפצועים, ועלו על נגמש, לקחו חובש מהיחידה גם שהצטרף אליהם, ויצאו בעקבות שום כלום. אין דרך, תבינו, מדובר על סיני, חול וחול, מדובר על שדה קרב, ארטילריה מכל הכיוונים. הם מתארים אותה כמו גשם. חיילים מצרים משתוללים, טנקים יורים, שדה קרב.
ידוע שבסיני התלוליות של החול עם רוח כלילה מטשטשות את העקבות של כל מה שעובר שם, וזה מה שקרה. אני מדברת שהסיפור היה ב3:30 בצהריים, התקרית הזאת הייתה. הם חזרו, כשראשם מורכן למטה, לא הצליחו למצוא שום דבר, ואמרו זה ממש כמו לחפש מחט בערמת שחת. חזרו כלעומת שבאו, ולא ידעו להסביר מה קרה עם יוסי. קראתי המון תחקירים, אחד הספרים האחרונים שיצאו היה הספר של שנקרא השעות יומן המלחמה, שכתב מנחם בן שלום, שגם היה בין הלוחמים שם, והוא מספר שם, הוא אסף עדויות במשך כ-17 שנה, על חטיבת 600 ועל המלחמה בכלל, ובתחקירים פשוט הזדעזעתי לקרוא כמה הדברים שונים, אולי אפילו לפעמים סותרים. מדובר, זה הספר, אב קרס, כמו שאתם רואים, למעלה מ-1000, כ-1200 עמוד, באמת עם פרטים, והכל זה עדויות, אין פה לא דעות פוליטיות ולא שום דבר, דברים ממש שנבדקו לפרוטרוט והוצלבו עם המון המון דברים, והדיוק בהם הוא ממש מרבי. נודע לי מתוך הקריאה בדבר הזה, בספר הזה, שבשן טען שיוסי עלה לטנק, ואחרי זה נפל, לא ראה אותו וכנראה שהוא נפל. אחר כך בפעם אחרת הוא טוען שהוא לא עלה לטנק, וסבא גומר לו, אני כן ראיתי אותו ללטנק, כי הוא שכב ממש על ידך. אני הייתי בצד השני וראיתי רק את הראש שלך, וראיתי את יוסי שוכב על הטנק. מטלון בכלל טען שהוא ראה את יוסי שכוב על הגב, ולבן כולו, והוא התחיל לנער אותו, והוא הבין שאולי הוא אפילו נהרג. וכמובן שהם שניהם תיארו שבאזור הרקה היה לו כאילו חי דם שיצאו לו משם. אלה דברים ממש מהתחקיר האחרון שקראתי. אז הגיע היום. במקביל אני מראה לכם, הראיתי לכם את שדה הקרב, מה קרה ליוסי. אמא דואגת, הבית דואג. מחכים למכתב, לטלפון. אני זוכרת שהדבר שלנו היה פוסח על הבית שלנו ועוקף אותו כדי שאמא לא תראה אותו בכלל. כי הוא יודע שאין לו לתת לה שום מכתב מיוסי, שום ידיעה אפילו. ואני לא צריכה לספר לכם מה זה לחיות בבית שהחלל רק גדל והפחד והחרדות. והמחשבות לא ימים ולא לילות. שכנים נכנסים ויוצאים, מנסים לנחם, מנסים להרגיע. עד שיום אחד, יום אחד הגיעה קצינת נפגעים עם רב צבאי אלינו. ובישרו לנו את הבשורה המרה שיוסי נעדר. אמא התחילה לצרוח, אני הפקדתי בידכם את הטוב ביותר, באמון שתשמרו עליו. איך אפשר להגיד לי שאתם לא יודעים? איך אפשר להגיד לי שאין לכם שום פיסת ידיעה מה קרה לו? איך אפשר להגיד לי שאתם לא מוצאים אותו? מה, זה חפץ קטן שהלך לאיבוד? הוא כזה גבוה, הוא כזה גיבור, איך יכול להיות? שדבר כזה ככה הולך לאיבוד. היא מענה לקבל כל הסבר. שום דבר לא שכנע אותה. שהמדבר הוא גדול, ושאנחנו ניסינו. שום הסבר לא הניח את דעתה. דבר כזה מחדל שקרה. אין דבר כזה שיקרה.
איפה החברים? איפה? מי היה שם לעזור לו? מי יודע מה קרה לו? הדבר שבאמת הציק לה כל הזמן זה שהיא שאלה כל הזמן, יוסי, מה קרה לך? מי יודע מה קרה לך? והייתה מדמיינת דמיונות ושומעת אותו. הייתה מרגישה שהוא בא אליה, שהוא מחבק אותה מאחורה. היא כל הזמן הלכה בדמיונות, שמצד אחד בטוח שלא קרה לו כלום והיא מחכה לו. ומצד שני, יכול להיות שהוא נהרג, זה שדה קרב. אלה היו ימים קשים על עם ישראל. משפחות רבות היו בדיוק באותו תסריט כמונו. אנחנו לצערנו לא היינו היחידים. מדובר על למעלה מ5,000 שנהרגו במלחמה הארורה הזאת. וכמובן, חלקם אפילו נעדרים עד היום הזה. אני זוכרת שבזין באדר, שזה יום פטירתו של משה רבנו, הוא יום הזיכרון לחיילים שמקום קבורתם לא נודע. והנה אנחנו מקבלים הזמנה מהצבא לבוא, מהמפקד של יוסי, לבוא להתייחד עם זכרו של יוסי בבית העלמין בהר הרצל. אני לא אשכח את היום הזה, זה היה יום כל כך קשה. כמו אותו יום שהודיעו לה את הבשורה המרה. היא לבשה שחורים, היא בכתה, היא ביקשה ממנו שיחזור, שלא ייתכן שהוא ילך, הרי היא רצתה לראות בו את האור החדש של המשפחה החדשה. לא יכול להיות שהיא תקבל עוד מכה כל כך קשה, שהיא קשה מכל מה שהיא עברה בחייה. והייתה מדברת אליו כל הזמן, תחזור, תשמח אותי, תן לי רמז שאתה נמצא איפשהו. מצד שני, היו במהלך הזמן, כמו בכל מלחמה, הסכמים עם המצרים, שאפשרו חילופי שבועים. היינו בטוחים, וגם החברים היו בטוחים, שהוא נשבע, כי בתוך הפלוגה שלהם, נרקיס, שהיה מפקד טנק אחר, גם הוא נלקח בשבי באותה גזרה. אני רוצה להראות לכם את גזרת הלחימה שיוסי נלחם בה. חשוב לי להראות לכם. הנה. הגזרה הזאת נקראת מכשיר. אתם רואים פה את הפלוגות של 410 השונות. יוסי השתייך ל-410. לא רואים? לא רואים? סליחה, תכף. תכף תראו את המפה. זה שדה הקרב, כמו שאתם רואים. יש לנו כאן האזור, אזור הלחימה שלו נקרא מכשיר. האזור הזה הוא שטח שרובו נשלט על ידי המצרים, אתם רואים פה חטיבה המצרית, אלה חיילים מצריים כמובן, ויוסי השתייך מבין שלושת הטנקים האלה לפלוגה הזאת, שהטנק הזה מפלוגה מם הגיע במסלול האמצעי אל זירת הלחימה. באזור הזה, כנראה שהטנק נפגע וקרה כל מה שקרה, והם חזרו אחורה להתפנות לכיוון התאגד שטיפלו בפצועים שם. כמו שאני מבינה, יוסי נפל כנראה באזור הזה. כאן מצאו את הגופה שלו ברבות הימים שאני אספר לכם. וחשוב להזכיר שהאזור הזה כולו היה תחת שליטה מצרית, כמו שאתם רואים, ואנחנו, הצבא, צהל, לא יכול היה, במהלך המלחמה, גם בחיפושי נעדרים, להגיע לאזור הזה. כנראה שזה ממש באזור, ממש כאן. יוסי,
אוקיי. אז כמו שאמרתי, הייתה אפשרות, כל יום הייתה אפשרות של חילופי שבועים, ובאמת, בסדר? רואים אותי? אתה רואה אותי? רואה את ה... לא, לא עברת את זה, לא מפה. לא, אני עדיין... עכשיו? אני גוללתי. עכשיו בסדר. בסדר? אוקיי. אז כמו שאני מזכירה לכם, היינו בחילופי השבועים, ובאמת הייתה אווירה בארץ שכל אותם משפחות שהוכרזו שילדיהם נעדרים, יכלו להגיע לתל אביב, היה שם איזשהו מקום שיכלו ללכת ולזהות תמונות של שבועים. ואנחנו, אני זוכרת את אמא ואבא, יצאו יום אחד לחפש בתמונות, ולצערנו חזרו כמובן עם פנים נפולות. הם לא מצאו, למרות שחשבו שאולי ואולי ואולי הוא שבוי. אז גם התקווה הזאת הלכה והצטמצמה. עשרה חודשים של סיוט מתמשך. יוסי נעדר 10 חודשים. האם אתם יכולים לעלות על דעתכם, על דמיונכם? מה עובר על אימא כזאת? מה עוברת משפחה כזאת 10 חודשים? בלי פירור של מידע. מה קרה לו? איפה הוא? למה לא מוצאים? למה הוא לא בין השבועים? אז מה יהיה? והייאוש והכאב הלך והתעצם. בדלת באב, הגיעו לנו שוב הביתה. קצין מבצעים עם הרב הצבאי, והודיעו שבזכות תהליך ההסכמים שנרקם בין צה"ל למצרים, המצרים אפשרו להיכנס עם כלבי גישוש לתחום המצרי ולחפש גופות, ואותו דבר המצרים חיפשו בצד הישראלי. ואכן מצאו את יוסי בדיוק באותו אזור שם הטנק נפגע, באותו אזור לחימה. אבא מתבקש ללכת לזהות. אנחנו לא יודעים עד היום מה הוא זיהה, מה אפשר למצוא בחולות סיני אחרי 10 חודשים מגופה. דיסקית, נעליים, אולי, אני אפילו לא רוצה לחשוב מה. ואבא לא סיפר כלום. הוא נפטר עם הכאב הזה, כי הוא ידע שזה רק יכול לגרום לי עם הכאב עוד יותר גדול. הייתה הלוויה, הייתה שבעה, ליוסי יש היום, זאת הייתה חצי נחמה, שיש קבר שאפשר לעלות אליו. ומהיום הזה, כל יום שני וחמישי, אמא פקדה את הקבר, ופקדה אותו, אבל תמיד היא סיפרה, אני הולכת לקבר, אני בוכה, אני כואבת, אבל ליבי חצוי. אני חושבת שאולי הוא חי באיזשהו מקום, כי אף אחד לא ראה מה קרה לו. אף אחד לא ראה שהוא נהרג, אז הוא לא נהרג. אז הוא בטח יחזור יום אחד הביתה. היא חיה במין פיצול אישיות, שמאוד העיב עליה ועלינו. היא פינטזה כל מיני דברים, ומצד שני היא בכתה יום ולילה. היא הייתה מתארת שהיא מרגישה שהוא מגיע אליה, חובק אותה מאחורה. היא שומעת אותו מדבר אליה. היא שיתפה אותנו בחלומות שהוא היה מגיע ומספר שטוב לו. אך זה לא הרגיע אותה. שום דבר לא הרגיע אותה. במשך שנים היא התאבלה עד מותה האחרון. וזה בא לידי ביטוי שאנחנו, שבעת ילדיה, לא זכו שהיא תעמוד במעמד החתונה שלנו.
תמיד זה היה מלווה, תמיד זה היה חופה בבית, מלווה בבכי שלה ובהתעלפויות. היא התחננה לו לעשות את זה. היא אמרה שהיא לא זכתה לחתונה של יוסי, היא לא יכולה לחשוב שיוסי לא עמד תרת חופה, שגם בזמנו הייתה לו חברה שחשבנו שאחרי הגיוס הוא בעזרת השם היה אמור להתחתן, זה גם היו התוכניות שלו. אבל היא לא ידעה מנוח, ואנחנו איתה. אבא היה יותר ריאלי, הוא הבין שיש עוד 7 ילדים שמחכים לנו, שצריכים אותנו. ואימא לא תפקדה כאימא. זה גרם למתח ביניהם, ואני כבת הגדולה, הייתי בסך הכל בכיתה י' בת 16, תפסתי פיקוד של אימא, פשוט הייתי אימא. הלכתי בבוקר לבית ספר, כמו תלמידה לכל דבר ועניין. אף אחד לא ידע שקשה לי להכין שיעורים, ושאני עד השעות של הלילה הקטנות לומדת לאיזשהו מבחן, או לומדת בעל פה משהו שנתנו לנו, כי הייתי תלמידה טובה, ומה פתאום שאני לא אשמח את ההורים, ואני צריכה כן ללמוד, זה דבר שהוא חשוב. ויחד עם זה הגעתי הביתה, והחלפתי פנים. הייתי פשוט אימא. היינו 7 אחים, ביניהם 2 אחיות קטנות. זהבה הייתה בת 5, ואתי הייתה בת 3, קטנטונת. אתם יודעים שאתי וזהבה לא זכרו שום דבר מיוסי. גם לא סיפורים על יוסי. כי אחד הדברים שהיה אסור, זה בכלל להזכיר את השם יוסי בבית. אם הגיעו דברים במהלך השנים האלה, שקשורים ליוסי, או קשורים למשהו שקשור לצבא, זה הרי גרם לאימא עצבון וכאב ובכי, כאילו שבאותו יום הודיעו לה שקרה האסון הנורא. אז פשוט חיינו בשושו. אבא היה תמיד משתף אותי, והיינו עושים הכל כזה בשקט. היא לא הייתה מוכנה לשמוע פשוט שום דבר שקשור למשהו שמגיע לה בגלל שיוסי נהרג, כמו למשל כל מיני עטבות להורים, וכאלה דברים שיד לבנים ככה תמכו בהורים. אני זוכרת ימים שקצינת ביקור נפגעים הייתה מגיעה לאימא, לשבת, לדבר איתה, לדובב אותה, לראות מה אפשר לעזור לה, ותמיד היא חזרה בוכה. היא גרמה לכל מי שדיבר איתה, היא סחפה אותו אל הכאב שלה, הכל כך נוגע, עד שאי אפשר היה בכלל להתמודד איתה, או לנסות אפילו לעזור לה. היא הרגשנו שפשוט במשך השנים ירדנו ממש ממש אל השאול, עם המון כאב ובכי. 22 שנה, 23 שנה, היא סחבה את זה. ולא, חיוך לא עלה על פניה. נולדו נכדים, נולדו נכדים שקראו להם בשמו של יוסי, וגם את השם הם עבדו קצת, כדי שהיא לא כל כך תשמע את המילה, את השם יוסי, שכל כך אהבה והכאיב לה. בקיצור, חיינו בין הטיפות, כן, בין לשמח אותה, לא להכאיב לה, לנסות ככה איכשהו באמת להכניס איזשהו אווירה טובה יותר לבית. אני רציתי לשתף אתכם בקרבות של יוסי, שדילגתי על זה, שבעיניי זה מאוד חשוב, שהאלם קרב שהיה שם גרם לעדויות כל כך סותרות וכל כך לא, שאני היום חושבת על זה שאם אימא הייתה נוכחת ויודעת על הבלגן הזה שהיה ועל חוסר התיאום ביניהם, זה היה עוד יותר מכאיב לה. אני רוצה להמשיך. ולשתף אתכם בסיפור, בחוויה שחוויתי כנערה שחוזרת מבית הספר.
במהלך התקופה למדתי בבית ספר, כמו שאמרתי, הלכתי יום-יום לבית ספר. יוסי נהדר, אני יושבת על ספסל הלימודים, ואני חושבת, כמובן, מה קורה בבית. הראש לא היה בכיתה, כמובן. מה קורה בבית, מה קורה עם אמא? אמא כל היום כוננה ובכתה, כוננה ובכתה. ולא יכולנו לעמוד בזה. היינו בוכים איתה, נסים לעודד אותה עד לרגיעה הבאה. עד לבכי הבאה, רגיעה של זמן קצר. כשהייתי חוזרת הביתה, או אפילו במהלך היום בלימודים, הייתי דרוכה במין מתח כזה, שאולי יבואו לקחת אותי הביתה, כי מצאו משהו, ויודיעו שיוסי נהרג. אז תבינו שכל יום הלימודים, חיכיתי שהיום ייגמר, שאני אחזור הביתה, כי יופי, לא קיבלנו שום הודעה, אז אנחנו עוד חיים בתקווה מסוימת. אני זוכרת את עצמי שכשהייתי חוזרת הביתה, הייתי מסתכלת מרחוק על הבית, ורואה שאין התאספות של אנשים סביב הבית, כי במקרה וקורה משהו ומודיעים, אז כמובן שכולם מגיעים, ואז יש המון אנשים סביב הבית. ואני זוכרת שכל יום, כל יום, כשזה לא קרה, זה הרגיע אותי. עד לצערי, ליום המר הזה, שהודיעו, אנחנו היינו בשעת אחר צהריים בבית, וכולנו חווינו את החוויה הקשה הזאת ביחד עם ההודעה המרה הזאת. ברבות הימים, כמובן, השנים חלפו. גדלנו כולנו, התחתנו, ברוך השם. אמא זכתה לחתן את כולנו. ההורים נפטרו ממש בגיל צעיר. בגיל סביבות 61, 63. והותירו אותנו אחים מאוד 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 מגובשים, מאוד אוהבים, מאוד דואגים אחד לשני. וזה בדיוק החינוך שקיבלנו מהבית. חינוך של ערך המשפחה כערך עליון, אחוות האחים, העזרה, הקשר הטוב החם הזה, שההורים הנחילו לנו, ואנחנו ממשיכים להנחיל לילדים שלנו. כשהייתי בת 16, כתבו בבית הספר, ספר לזכר הנופלים, וביקשו ממני כאחות של, לכתוב על יוסי, משהו שיכניסו לתוך הספר. ואני זוכרת שישבתי וכתבתי, הסתכלתי על התמונות שהיו בידי. ואני רוצה להראות לכם את התמונה שהייתה בידי. יוסי נהג לשלוח לנו המון תמונות. ותמיד, אף פעם הוא לא היה לבד, תמיד זה עם חבר או חברים, חובקים, לחיצות ידיים, צחוקים, פשוט כל הזמן אתם רואים את האושר על הפנים שלו, את השמחה, את האחווה, את הלב הרחב הזה שמכיל את כולם. וכתבתי, לא יודעת אם לקרוא לזה שיר או קטע, משהו שאני רוצה לשתף אתכם כרגע. אני אקריא אותו מהדף. והיום, ממש היום, במרום גילי, המשכתי, הרגשתי שאני צריכה להמשיך את השיר הזה. אז אני אקריא לכם. כמו שאמרתי, אני מסתכלת על התמונה, חשוב לי שתראו אותה. כי היא מהווה חלק ממה שאני כותבת. יוסי, אחי הבכור היה, גבה קומה וחסון, ונשמתו מלאה וטובה. כגובהו
וכחוסנו. רוצים שאכתוב עליו, שאכפה את המילים על נשמתו הטובה, על גופו החסון. התוכלנה לשלוט בו ולתאר נאמנה, ולתארו נאמנה. והרי הן כה קטנות המילים. האוכל לעצב כל שידעתי בנפשי במילים. יוסי, אוהב העם והארץ, הטבע, את ציוץ הציפורים, את הפרחים ואת הים. יוסי, שעוזר לפונים אליו ואף מגיש עזרה מבלי שיבקשו ממנו. יוסי העליז והשמח, החברמן, החברה הריצו וקראו לו בשם, וכינו אותו בשם, הבדרן שבחבורה. היה לו חוש הומור, והחיוך הזה היה תמיד נסוך על פניו. יוסי הפטריוט. אני מסתכלת כמובן על התמונה, כנערה אני זוכרת. תבינו, מדובר על זה שהוא עדיין נהדר, ואני קוראת, ואני אומרת לו, אחי הגבוה והחסון, אל מי אתה מחייך עכשיו? והיכן? היום אספתי את המילים, ולימים זיקני הקדוש ברוך הוא במתנה נפלאה. בן שנושא את שמך, יוסף, יוסף, יוסף חי, שניחן בתכונותיך היפות והטובות. אני רואה אותו כל פעם מחדש ומתרגשת, מרגישה אותך קרוב יותר אליי, ממש בתוכי. תודה לך, בורא עולם, על המתנה היפה. הרבה תובנות יש לי לחיים מהתקופה הזאת שעברתי. עברתי אני, כמובן, עברו, החייתי, כולם, מפחות ומיותר, כמובן. מי שידע להביע ומי שלא, נשא ונושא עד היום את הכאב הזה, הצורב, מעין צלקת שלעולם, אבל לעולם, לא תימחק. וכמובן שעד היום, וכנראה לנצח, לא נדע מה קרה ליוסי. רק ריבונו של עולם ויוסי יודעים מה קרה שם, בחולות סיני. אני הולכת, כמו שאמרתי, עם יוסי בתוכי. יוסי אב טבע, אב טיולים. ואני, מתוך כל המבחר שחשבתי ללמוד, הלכתי ככה בתוך תוכי להגשים איזשהו חלום. למדתי גיאוגרפיה, לימודי ארץ ישראל, הדרכתי כמדריכת שלח, הוצאתי טיולים, ואהבת הארץ שהנחלתי לתלמידיי במשך 40 שנה, את אהבת הארץ היפה והקדושה שלנו. אימצתי בחום, לא יודעת אם לקרוא לזה אימצתי, חלק ממני, שהוא חלק מיוסי, שמחת החיים. אני הרגשתי שכל חיי, שליוויתי את אמי ואת המשפחה, שמיליתי איזושהי חבית ענקית בדמעות וכאב. וכשאמי נפטרה, הרגשתי שאני צריכה לנשום עמוק ולהגיד ולהכריז, די! אני לא רוצה יותר להיות עצובה. הייתי עצובה וכואבת כל כך הרבה שנים, צעירה ורכה וכואבת. עכשיו, אני רוצה להיות האדם הכי שמח, כי זה מה שיוסי היה. זה מה שהוא רצה, הוא שמח ושמח. היה סחבק של כולם, חיבק את כולם, אהב את כולם, הכניס את כולם לליבו. כזאת אני. כזאת אני. זה החלק של יוסי שבתוכי. חוש ההומור, אני מקווה שיש לי, מנסה להצחיק, מנסה לשחק, מנסה לעשות הכל כדי לגרום
שאורו של יוסי יבקע מתוכי אל העולם. אני מרגישה שאני מתוכו זועקת אור וטוב לעולם, שבזמן כל כך קצר, של חיים כל כך קצרים, הוא נתן באמת כל כך הרבה אור לאנשים, וכל כך הרבה, כל כך הרבה אהבה וחום. היום, ברוך השם, יש לי משפחה נהדרת, יש לי 5 ילדים, 2 בנות, שירתיה, גל, שהיא על שמה של אמי, ג'וליה, שאהבה כל כך את הגל ואת גלי הים, ורצתה שם בעברית ולא בלועזית, ולכן רצתה שזה יהיה גל. צוריאל, יוסף חי ואורון אהרון. והם, ברוך השם, ילדו לי נכדים מדהימים, נכדים ונכדות מדהימים, עם הרבה אושר ושמחה. ואני מודה לקדוש ברוך הוא, שזיכה אותי, לתת לי אח כל כך מיוחד. ואני בטוחה ששם בשמיים, מתחת לכיסא הכבוד, יש לו מקום טוב להמליץ יושר על כל עם ישראל, על כל בניו ועלינו בשעה הקשה הזאת של שעת המגפה בעם ישראל. שנדע כולנו ימים טובים יותר, ימים של שמחה, של אור, ימים של טוב בעולם. תודה רבה לכם. אני רוצה לשתף בהפתעה שגם אני קיבלתי אותה. צוריאל, יש לי שיר. אפשר להשמיע שיר של רון שכתב. יש לנו במשפחה, יש לנו הבן של זהב האחותי, רון, הוא שייך ללהקת ההרצלים, שאולי חלק מכירים. ממש קיבלתי שעה לפני בפלאפון שלי. תראה בבקשה, אופרה שלחה לי. כתב היום את השיר, הלחין אותו, והקליט אותו, ושלח לי אותו שעה לפני השידור הזה, שגרם לי לבכות כל כך, כי אחד המילים שצמררו אותי, וראיתי את אמי מול עיניי, זה שאמא הייתה נכנסת לחדר של יוסי, פותחת את הארון, לוקחת את בגדיו, ופשוט מצמידה אותם לאף שלה, ומריחה, מריחה אותו מתוך הבגדים שלו. מילים שפשוט קראו לי את הלב. כזאת הייתה האמא שלנו, עם אהבה גדולה לילדיה. יהי זכרה ברוך. ואבא שלי, שכחתי לציין דבר חשוב מאוד, בתקופה הזאת שהוא היה נהדר, אבא היה נהג מונית, לקח תמונות של יוסי, נסע לסיני עם המונית, והתחיל לחפש מגדוד לגדוד, ולשאול חיילים אם הם מכירים את החייל הזה, אם הם ראו אותו אולי. זה היה משהו יוצא דופן. אבא שגם נפטר ממחאוב בגיל מאוד מאוד צעיר, בן 60. אז הנה זה השיר שרון רווח הלחין, כתב והלחין היום. אחריך הסתכלתי לשמיים,
חיפשתי בין העננים, כי אמא אמרה שעכשיו אתה חלל, ואם מתאמצים אז מצליחים לראות קצת אור של כוכבים. והחדר שלך הפך שממה, ובלילות היא נושמת חולצות, ממשיכה לחכות להודעה. איש חלל, הילד שלה שגדל ושאיר אותה כאן הסתכלתי לשמיים, חיפשתי בין הנגים, כי אמא אמרה שעכשיו אתה חלל, ואם מתאמצים אז מצליחים לראות קצת אור של כוכבים. וזה נכון, שום דבר לא יחזיר אותך עכשיו, רק המילים שכתבת יישארו שלך, ואל תכעס אם נמשיך גם בידיך, כי כולנו עבודים בחלל. תודה רבה לכם. אני מחבקת את חולכם בחיבוק ענק. תודה שהייתם איתי היום, איתנו. הרגשתי את החיבוק שלכם, את החום שלכם. אני מבקשת מכם משהו קטן, שכל אחד מכם ידליק נר. נר לזכרו של יוסי. ויחשוב מה אולי באמת רוצה לקחת ממה שהוא הכיר את יוסי. מה הוא, איזה אבן דרך ככה, איזה משהו שבהחלט יחמם לנו את הלב. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. Thank you.